פרס מהציונים, ציונות הדתית, זה לא פשוט. החיים הם לא קלים, אבל הם מאוד מעניינים. נחל חרדי הוקם לפני למעלה מ-11 שנים. תחילה זה היה בשביל פתרון לנוער שלא מוצא את מקומו במסגרות המקובלות. במקום שיגיע לרחוב חלילה, חיפשנו לו מסגרת. אין בנות, אמרתי בסדר. אוכל גלד כושר, לא ידעתי מה המשמעות בצבא, הבנתי, אמרתי בסדר. אווירה חרדית, אמרתי תסבירו מה זה, אבל אמרתי בסדר. ושיעורים פעם בשבוע. אחד הדברים החשובים ביותר זה אחדות העם. ואז אמרתי שאם החרדים לא לוקחים חלק בעשייה שלנו במדינת ישראל, אנחנו בבעיה אמיתית. מי שלומד, שילמד. אבל מי שלא לומד, שיבוא אלינו, יצטרף. כי כשהוא ייתן, הוא יקבל הכי הרבה. זה היה מאוד התרגשות גדולה. החיילים פתאום רואים שהרבנים באים אליהם. אמרתי להם שכל דבר חדש צריך תפילה. עמדנו והתפללנו, היה כמו נעילה ביום כיפור. אני רוצה שכל אדם ואדם ימצא את המקסימום שהוא יכול בצורה הנכונה. זה מה שאני רוצה, ואני מקווה שהנחל ישמש יותר ויותר דוגמה איך ממצים את כל הכישורים של האדם בצורה הנכונה ביותר, שיתרום לחברה ויתרום לעולם. כי זה רצון השם, זה התפקיד שלנו, להיות אור לעמים. אז אחרי אימון של שבוע מלחמה, נשרו שניים מתוך 238 חיילים שלנו. זה רב חדש בצהל. כשיש מוטיבציה, אז הרגליים הולכות. נסביר את הרעיון האמיתי של הדברים האלה, שזה לבנות את עם ישראל בארץ ישראל, שזה דבר מאוד גדול. חשבתי שזה יהיה טוב מאוד, שקט, אנחנו מצילים נוער. לא כך היו הדברים. הרב שוורץ, הרב בר חיים, הרב בלוך, עברו דברים קשים מאוד. וזאת היא החלטה אדירה. ללכת ולעשות, להקים דבר כזה מתוך הציבור החרדי. אנחנו רגילים שבמלחמות יש לנו גיבורים. אבל הרבנים האלה של נצח יהודה, הם אמיצים. הם שמו את נפשם בכפם. זרקו עליי זבל. אז סיפרתי לכולם את הסיפור של שרה שנירר. שרה שנירר הקימה את החינוך תורני לבנות. היא הייתה חכמה. כשזרקו עליה אבנים, מירימה את האבנים ואמרה, עוד אבנים לבית ספר חדש. אנחנו נחל, להצמיח צריך זבל, אז זורקים עליי זבל. אני רואה שברגע שאנחנו מראים שאנחנו אכפת לנו עם ישראל, אנחנו מאחדים את האומה. אני רוצה ליצור חברה יותר טובה בעם ישראל. אני רוצה שהבוגרים של הנחל, שכבר נמצאים בחיים, יהיו שלוחים שלנו בכל השטחים של החברה, שיכנסו בכל המקומות ויראו מה היהדות תורמת בכל מקום. צריך לחנך דור, וכך אומר הרבי שמשון רפאל, שאומר צריך שיהיה גם פקידים, פועלים, חקלאים, חיילים, רופאים, מהנדסים, עם ישראל צריך את הכל. הגעתי לקריית ספר, קריה חרדית, קראו לי שם לדבר לפני הנוער הבעייתי שלהם. זאת אומרת, הם מבינים כמה זה חשוב. צלצל אליי אחד מהחבר'ה שסיים את המסלול בנחל החרדי, ואמר לי, אני מתחתן עם נכדה של אדמו"ר. אמרנו, זה הפרס הגדול ביותר שיש.